אם אתם מחפשים מקום לבטא את עצמכם, להגשים את החלום שלכם ובא לכם להשתלב בתעשייה של רדיו, טלוויזיה, תקשורת ספורט מכל התחומים, ספורט פאנל זה המקום בשבילכם, יש כאן את האנשים הכי מקצוענים שנותנים גם את הלב וגם את כל הידע שיש להם, יש כאן את קבסה, שהוא, קבסה זה מותג, ואתם לא תתחרטו, אתם תגיעו ותיהנו מכל שנייה, והכי מדהים פה בעולם.